התכנון זה החלק הכי ארוך שקורה. היצירה עצמה היא בדרך כלל התוצר הסופי, במיוחד אם אני מכין אותו מהנייר איכותי, אני צריך לדעת לגמרי איך הנייר יתנהג ואיך הדגם משתלב עם אותו נייר. למשל, הדגם הזה, אני חושב שהמצאתי אותו ב-1990 בערך. ואת היצירה הספציפית הזאת יצרתי בחודש אוקטובר השנה אחרי האירועים. זה נתן לי רוגע מסוים לעשות אותו. מגיעה לכאן כמרחב השראה, אני מגיעה לכאן להיפגש עם אומנים, עם יוצרים, ואני מכירה פה המון אנשים שבא לי לשתף איתם פעולה, למשל מורן מקמל, שהיא כתבה ספר ילדים גם כן, כמוני. אני יכולה להתייעץ פה עם אנשים, עם יוצרים שמתחומים אחרים, אני מתייעצת עם יוגב, שהרבה פעמים נותן לי כיוונים ועזרה וכל מיני דברים שאני צריכה. מתייעצת עם יעל, אז אני ממש מזמינה גם אומנים, גם יוצרים, לבוא לפה ולהתמנגל, מה שנקרא. זה מקום יפה וממוזג, שבאים לכאן אמנים אחרים שאפשר לדבר איתם, או לקבל מאיתם רעיונות ושיתופי פעולה. את ההשקה של הספר, חרוז אחד חיפש בבית, עשינו כאן. יש לי פה חומרי יצירה, יש לי פה אנשים שמעוררים בי השראה, יש לי את כל הכלים, את כל ה-facilities, להגשים את כל החלומות שלי בעצם.